שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב הרובוטי השוטף U1T 300. מדובר במוצר שכבר הצגתי לכם את היכולות שלו כאן בערוץ לפני כחצי שנה, אבל בזמנו עדיין היה עם אפליקציה בסינית בלבד ולא ממש יכולתי לבדוק ולהבין מה הוא עושה. לכל מי שרוצה לראות את הסרטון הקודם, את הביצועים של ה-U1T 300 בשאיבה, שטיפה והסבר על השואב והעמדה, אני מצרף לכם כאן לינק לסרטון בתיאור שלמטה. אז אחרי שעברה חצי שנה הגיע אליי סוף סוף הדגם הסופי, שכולל עברית מלאה ונמכר כאן בארץ. הוא אצלי בשימוש יומיומי בבית, ואחרי שימוש של יותר מחודש איתו, וגם שיתוף ידע ממספר חברים שרכשו אותו ומשתמשים בו ביומיום, אני סוף סוף יכול לתת לכם את המידע השלם לגביו. אז ה-U1T 300 הוא שואב רובוטי בין הבודדים שיש בשוק שבאמת יכול לשאוב נוזלים מהרצפה. יש לו רולר עגול במרכז, דומה לאלו שיש בשואבים השוטפים הידניים, והוא זה שמאפשר את פעולת איסוף הנוזלים מהרצפה. בדקתי את זה בסרטון הקודם עם הקפה ששפכתי על הרצפה, ובדקתי את זה כמעט על בסיס יומיומי בכל התקופה שהוא היה אצלי בבית. הוא שטף את הרצפה וגם שאב נוזלים, כל עוד הם היו בכמות סבירה, ללא שום בעיה. גם עוצמת השאיבה שלו, 6000 פסקל, חזקה ומספיקה לניקיון הבית. בזמן השטיפה ה-U1T 300 מפעיל לחץ חזק של 20 ניוטון על הרצפה, ובאופן כללי הוא שוטף בצורה מאוד טובה ומרשימה את הרצפה. הרולר מתרומם למעלה באופן אוטומטי, אם בוחרים מצב שאיבה בלבד, או אם השואב מזהה שטיח. גם את זה ניסיתי כמובן, והשטיח אצלי בבית לא נרטב כלל. ה-U1T 300, כמו שאמרתי בסרטון הקודם, כולל בתוכו מיכל למים נקיים וגם למים מלוכלכים, כך שאתם יכולים לראות בעצמכם כמה לכלוך הוא שטף מהרצפה בכל רגע נתון. הוא דובר עברית מלאה, מדווח על כל פעולה שתבחרו בעברית, וזה הופך את כל חוויית השימוש שלו לנוחה ביותר. בסיום השאיבה והשטיפה של הבית, ה-U1T 300 חוזר לעמדה, בה הוא מרוקן את מיכל הפסולת הפנימי שלו לשקית שנמצאת בתוך העמדה. הוא גם שוטף את הרולר עם מים חמים לחיסול חיידקים ובקטריות שונות, ובסיום אפילו מייבש את הרולר עם אוויר חם. כשפותחים את העמדה מלמעלה אפשר לראות את השקית של ריקון הפסולת האוטומטי, את זוג מיכלי המים הנקיים והמלוכלכים, ואת מיכל נוזל השטיפה ממנו השואב ממלא את המיכל הפנימי שלו לצורך שטיפה של הבית. בחלקה האחורי של העמדה יש את החיבור למערכת מים וניקוז אוטומטי שתהיה זמינה לרכישה בהמשך. חוויית השימוש שלי עם ה-U1T 300 הייתה טובה כי הוא באמת שוטף מעולה את הרצפה, אך החוויה הכוללת לא הייתה כמו שציפיתי משואב עם תג מחיר כזה. הסיבה לכך היא שעדיין יש כל מיני באגים ותיקונים שצריכים לעשות באפליקציה ובעמדה שקצת פוגעים בחוויית השימוש. אני ועוד מספר משתמשים כבר העברנו ליבואן הרשמי את מרבית התקלות הנפוצות וקיבלנו תשובה שעובדים לתקן את כל הבאגים השונים, וזה כמובן מבורך שיש מי שמקשיב ולוקח לתשומת ליבו שזה יטופל. נכון לעכשיו יש מספר נקודות שחשוב לציין אותם בהקשר של ה-U1T 300 ובואו נעבור עליהם יחד. ונתחיל באפליקציה, היא אומנם בעברית אבל לא מושלמת וצריכה כמה שיפורים. שמות החדרים למשל מופיעים בג'יבריש אחרי שמירה שלהם בשפה העברית, ואני מאמין שזה יטופל בעדכון הקרוב. הדבר השני הוא שה-U 300 לא שוטף צמוד לפאנלים כמו שמרבית השואבים החדשים בשוק כבר יודעים לעשות. זה לא באג, זה פשוט תכונה שדי קריטית לדעתי לשואב עם תג מחיר שכזה, וחשוב לציין זאת. הדבר השלישי הוא שיש בעיה עם מיכל המים המלוכלכים. כאשר המיכל מלא וניגשים לרוקן אותו, המכסה מדי פעם נפתח ברגע שמושכים את המיכל כלפי מעלה, וזה עלול לגרום לשפיכה של מים על העמדה ועל השואב. הנושא ידוע ועובדים על פתרון לבעיה, אך נכון לעכשיו זה עדיין קיים. הסעיף הרביעי הוא שיש בעיה לבחור לכל חדר בבית סוג של שטיפה שונה, למשל שטיב הערב לחדר אחד ושטיפה מהירה יותר לחדר אחר. בסעיף החמישי יש חלקים שחסרים באריזה למרות שעל פי האתר היו אמורים להיות באריזה, כמו זוג מסנני אפה שקיים רק אחד, זוג שקיות אבק שגם שם קיים רק אחד, ובנוסף רולר סיליקון שלא קיבלתי והגיע רק רולר עם שיער רגיל.
הסעיף השישי מתייחס לאפליקציה ולמפת התלת מימד, שלדעתי היא די חובבנית, היא לא מראה רהיטים, אי אפשר להוסיף רהיטים בכלל, וגם קשה מאוד לראות את המסלול של השואב. גם הדבר הזה אני מקווה שיעודכן באפליקציה, בעדכון הקרוב, או באחד העדכונים הקרובים. הסעיף השביעי הוא שאין אפשרות לסובב את המפה הרגילה לכיוון אחר, כמו שאפשר בכל אפליקציה אחרת שבדקתי עד היום. לפעמים המפה שמוצג בה הבית טיפה שונה מהצורה בה אתם רגילים להתייחס לבית שלכם ואתם רוצים לסובב את המפה, אז כאן אין אפשרות כזו, למרות שגם את זה, שוב, אפשר לפתור בעדכון פשוט. הסעיף השמיני והאחרון מתייחס למספר הפעמים שבהם השואב פשוט החליט שהמפה לא מספיק מעודכנת ושצריך שוב למפות מחדש את הבית. למרות שלא הזזתי את העמדה מהמקום ולא היה שום שינוי קריטי בבית. לא הצלחתי להבין למה זה קורה גם אחרי חודש של שימוש. לסיכום חברים, ה-Umontio 300 הוא מוצר חדש של מותג שהוא גם יחסית חדש, עם חבלי לידה כמו שכל מכשיר שרק יוצא לשוק. מרבית הבאגים באפליקציה ניתנים לתיקון וזו לא בעיה פיזית בשואב עצמו, אז אני מקווה שיעדכנו ויפתרו אותם במהרה, כי כאמור, אלו רק באגים באפליקציה ולא עניין כזה קריטי. לאפליקציה יצא עדכון תוכנה לפני כ3 שבועות, ואני מאמין שיהיו עוד בעתיד שיתקנו את שאר הדברים שצריך לתקן. הפגם הפיזי והכי קריטי לדעתי הוא שמיכל המים המלוכלכים נפתח מעצמו, וגם לזה יש פתרון, והותקנתי על ידי היבואן שבקרוב תשלח גומיה לכל הרוכשים, והיא אמורה למנוע את הפתיחה של המיכל. אבל מלבד כל זה, ה-Umontio 300 הוא שואב רובוטי שוטף ייחודי ובין הבודדים שיש היום בשוק, שיכול באמת לשאוב נוזלים מהרצפה כמו שואב שוטף ידני. הוא עושה את זה מעולה ונוח מאוד להשתמש בו ולתפעל אותו. החיבור לאפליקציה היה ממש מהיר, החיווי הקולי בעברית ובאפליקציה מאוד מקל על השימוש והתפעול, והיה לי מאוד נוח לדעת שאפשר להפעיל את השואב הרובוטי בבית בלי לחשוש אם יש קצת מים בחדר האמבטיה או אם הכלב הקיא בטעות בסלון. כי כמו שאמרתי, ה-Umontio 300 מסוגל לא רק לשטוף את הרצפה, אלא גם לשאוב פנימה נוזלים. וזו תכונה ייחודית שכמעט ואין לשום שואב שוטף רובוטי אחר. אז רגע לפני הסוף אני רוצה לומר לכם תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, ותודה כמובן ליבואן הרשמי של Umont בישראל שאפשרו לי לעשות את הסקירה הזו. אם אהבתם את הסרטון פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי. What?